בשערו של מרכז העסקים של גוש דן מוקם אחד מהפרויקטים המרשימים ביותר במדינה. פרויקט הפותח בפניכם שער להזדמנויות עסקיות חדשות. ברוכים הבאים ל-BBC, מרכז העסקים החדש של ישראל. BBC ממוקם בשערה של טבעת העסקים של תל אביב. המיקום האסטרטגי, לצד עלויות אטרקטיביות בהשוואה לאזורי העסקים האחרים בגוש דן, הופכים את המתחם לאחד מהנחשקים בישראל. בימים אלו נפתח בשערו של מרכז העסקים ציר התנועה הראשי המחבר את ה-BBC לליבו של גוש דן. מיקומו האטרקטיבי של ה-BBC בפתחה של דרך אם המושבות וסמיכותו למגוון נתיבי תחבורה ציבורית יהפכו אותו לנגיש במיוחד בכל שעות היממה. מיטב האדריכלים תכננו במשך למעלה משני עשורים את מרכז העסקים. ההשקעה בפרטים הקטנים, החזון והתכנון לטווח הארוך ממצבים את המרכז כסמל לתכנון אורבני חכם. מגדלי העסקים מהווים אייקונים בתחום האדריכלות ומציבים רף חדש של יוקרה ואיכות בנייה. התכנון הסביבתי החכם שהושקע במתחם יהפוך אותו לידידותי ונעים בעבור השוהים בו. מנהלת בלעדית למרכז העסקים שתפעל במקום תדאג באופן שוטף לניקיון המתחם ולהסדרי התנועה והחנייה ותיתן מענה לצרכי בעלי העסקים באזור. כך יישמר מרכז העסקים נקי, נעים ומזמין לטובת הלקוחות, העובדים והאורחים. אנשי העסקים, עובדי ואורחי BBC ייהנו ממגוון רחב של חנויות, בתי קפה, מסעדות ופינות ישיבה ירוקות במרחב הציבורי. BBC, מרכז העסקים החדש של ישראל, פרויקט המציב סטנדרטים חדשים של יוקרה בעולם העסקים. קו רקיע חדש לעולם העסקים הישראלי. BBC, מרכז העסקים החדש של ישראל.